נפשי, אלוהינו מלך העולם, שהקדושנו מזוזה וזרוענו, לחמו המזוזה. אמן. טובה ומוצלחת. אמרו זה הצדיק בני אלוקים בואו נתפלל לחם סיום סדרים קדוש בן קדושים ארמור מורי צדיק רבי עלי וגאונרי אמרו מדבניסים יצחק כדורי كتبوني رسالة تحملوا يوم تمحطورة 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 تحملوا بالحطام المصحى שובה, הבן שמינו ככתר גם שימה להחדימה בין השבילי דפי ולא עוצר מצרה והוא אחד בן שני גם שמינו ושתבא ופעל ושמע בנשי רנדר ותענה ויחדה
فيه بن قرشان وفيه مفضل مفضل مهمنا كبلا نقول من الرواد نقول حفار ولا تكسيك بن قرشان يا عموش إسرائيل بسلطان بسلطان ما زمتوني באליכות ימיו שנתן לו הקדוש ברוך הוא בתורתו, ביראתו, במעשיו הנפלאים שהוא ינק ושאב אותם מגדולי עולם שאנחנו רק נשב על זכרם נבהלים ונרעשים שאוהב